סוניק טריפל טראבל הוא אחד מהמשחקים הבודדים שיצאו אך ורק לגיימגיר. זה גם המשחק הראשון שבו מופיעה דמות של פאנק, שיהפוך אחרי זה לוויליאן הראשי בסוניק סופרסטארס. ויש פה גם קטע מעניין. במקור היה אמור להחזיק אקדח, אבל בסוף בסגה החליטו לוותר על זה. זה קצת מזכיר את מה שגם קרה עם שדאו, שבמשחק המקורי שלו הוא השתמש באקדח, אבל בכל המשחקים שיצאו אחרי זה החליטו שהוא יהיה בלי אקדח, וכמובן שגם בסרט סוניק 3 זה היה ככה. אבל אם נחזור לשנייה לסוניק טריפל טראבל, אז זה באמת משחק מדהים, ובאמת הגיימגיר פה מאוד מאוד מתקרב ל-16 ביט, ממש תראו איזה שילוב צבעים די מהמם ואנימציות חלקות. במיוחד לשלב הזה שמפעיל את השלב של הוגו והמטוס. אם הוא הוצף לכם בזיכרון, למרות שלא היה לכם גיימגיר, זה לא מקרי, סגה פשוט לא הפסיקה לטחון אותה בכל מיני אוספים של סוניק. הוא היה משחק בונוס נעול מקסט ה-DX של סוניק אדוונצ'ר, אחר כך הוא הופיע בסוניק גיימס, ועכשיו סגה החליטו לשים אותו באוסף האחרון של סוניק אוריג'ינס. אגב, אני מחכה לקריצת הפלוס פלוס, שאולי ייתנו לנו את סוניק אדוונס וסוניק ראש, אבל די לטחון לכם את המוח. בואו נדבר קצת על הרימייק. כמו שאתם רואים על המסך, השלבים המוצבים בצורה נהדרת, מלאי חיים וצבע. כנראה שכל זה לא היה נכנס בקלטת של 4 מגה, ואולי קצת מעבר לחוללות האמיתיות של המגה דרייב, אבל בסך הכל החוויה היא לגמרי 16 ביט, כולל הסאונד. וכמו בכל משחק סוניק טוב, השלבים מספיק גדולים, כדי שגם אם תחזרו אליהם עוד פעם, תמיד יגלו עוד שבילים חדשים ודרכים סודיות שלא עברתם בהן. מבחינת רמת הקושי, היכולת המשופרת לעבור בין סוניק לטיילס מתי שתרצו, גם בשחקן יחיד, עוזרת מאוד, אולי אפילו עוזרת מדי בקטעים קשים. וכמובן שיש גם שלבי בונוס. הם טוויסט על כמה שלבי בונוס קלאסיים, כשאתם צריכים להגיע ליהלום הכאוס לפני פאנק. אפשר להרכיב אותו עם ברקים, אבל השלבים האלו עדיין מאתגרים וקל ליפול לתהום, או לא להגיע מספיק מהר לקו הסיום. זה אמנם לא עד כדי כך קשה גם מהשלבים המתקדמים, אבל צריך הרבה אימונים. אגב, בקטע הזה שווה לציין שאם אתם שמים את מצב הפסילות על אוריג'ינס, יש לכם אין ספור פסילות, ובמקום שכל מעט הבאות יתנו לכם עוד פסילה, הן נותנות לכם עוד הזדמנות לשחק בשלב הבונוס. יש גם שלבי בונוס קטנים יותר שאפשר לאסוף בהם טבעות. הקלאסים והכי מעניינים הם אלו שמשווים בין הפינבול לסלוט משין. כשממשיכים להתקדם בשלבים, מקבלים יותר חיזוקי כוח, כמו המגן האש האדום מסוניק 3. הם מפוזרים בצורה די טובה, כך שאין תחושה שהם נותנים לכם יתרון לא הוגן. גם המיני בוסים ממש חמודים במרכאות. במיוחד אהבתי את אלו מול נאקלס, שחוזר על עצמו בקו הוורסיות. בנקודה הזו אני לא רוצה להראות לכם יותר מדי מהמשחק, אבל יש כמה קטעים ממש מדהימים. קשה לי להאמין שהם היו עובדים על חומרה אמיתית, אולי על 32X, שהיא הרחבת 32 ביט למגה דרייב. אני כן אגיד שאין הרבה קטעים לייאשים, אולי חוץ מהקטע הזה שגרם לי להתפסל כמה פעמים טובות. אחרי המשחק הראשי אפשר לפתוח עוד דמויות למצב הסיפור או לשחק במצב חופשי בכל שלב שרוצים. יש גם שלב סודי עם נאקלס, אבל אני אתן לכם לגלות איך מגיעים אליו לבד. זהו זה, אני מקווה שנהניתי מהסקירה, אני אשים את הקישור למשחק למטה, ונפגש בפעם הבאה.